בעזרת השם נראה היום התחלה של תורה ד' בליקוטי מוהר"ן. ורבנו מתחיל את התורה ואומר, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. כמו שכתוב, בשם אהלל דבר, באלוהים אהלל דבר. וזאת הבחינה היא מעין עולם הבא. כמו שאמרו חכמנו זיכרונם לברכה, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ושואלת הגמרא, זה כתוב בגמרא במסכת פסחים, ביום ההוא לעתיד לבוא יהיה השם אחד ושמו אחד. שואלת הגמרא שאלה שמיד מתעוררת, ומה עכשיו? השם לא אחד, חס ושלום. מה הכוונה של הפסוק הזה, ביום ההוא יהיה השם אחד? אומרת הגמרא, ותרצו חכמנו זיכרונם לברכה, היום אנחנו מברכים על בשורות טובות, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם הטוב והמיטיב. ועל בשורות לא טובות, אנחנו מברכים ברוך דיין האמת. לעתיד לבוא, נברך רק ברכה אחת, הטוב והמיטיב. ואז נשיג, לעתיד לבוא נשיג, שיש שם השם ושם אלוקים אחדות אחד. וזאת הבחינה אפשר להשיג, אלא כשמעלה בחינת מלכות דקדושה מהגלות מבין העקום. כי עכשיו המלכות והממשלה לעקום. בשביל זה נקרא עבודת אלוהים, אלילים שלהם בשם אלוקים. אבל לעתיד לבוא, כשאנחנו נעלה את המלכות מבין העקום, אז גם נשיג שנדע שכל מאורעותינו לטובתנו. למעשה, רבנו התחיל בדיבור, התחלה היא כמה משפטים קצרים, אבל מסתתרים פה נקודות מאוד מאוד עמוקות. כמעט כל העבודה שלנו, כל ימי חיינו, זה לעבוד על הנקודה, מה שרבנו אומר פה. וקצת נסביר מה נפתח, להסתכל קצת בעומק הדברים. כבר כמה פעמים הזכרנו בעבר שהקדוש ברוך הוא שלח כל אחד מאיתנו לעולם הזה, עולם של ניסיונות, עולם של הסתרה, עולם של קשיים, שיש לנו עבודה לעשות פה. אנחנו, כל אחד מאיתנו צריך לתקן איזשהו תיקון, בשביל זה באנו לעולם הזה. להסתכל מה העבודה שלנו ומה התיקון שלנו, יש הרבה דרכים. הרבה דרכים אנחנו יכולים להסתכל על העבודה שלנו ועל התיקון שלנו. אבל יש דרך אחת שהיא מאוד שורשית ומאוד יסודית. וזה נקרא מצוות האמונה או מצוות ייחוד השם. הגמרא במסכת מכות אומרת שלמעשה כל מצוותיך אמונה. ודוד המלך מוסיף על זה ואומר דרך אמונה בחרתי. כל התורה כולה וכל המצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, הכל זה בעצם להוליך אותנו בדרך של להשיג את האמונה. מה זה נקרא אמונה? מה הכוונה להשיג את האמונה? האמונה זה היכולת של האדם להתקשר עם הקדוש ברוך הוא שהוא נמצא פה בעולם הזה. והעולם הזה הוא כולו הסתרות. זה הכל, וכל מאורעות החיים שלנו, על מה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו, מאוד מאוד מסתירים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים מציאויות, כוחות, דברים שקורים בכלל, קורים לנו בפרט, שלכאורה, אנחנו צריכים להתייחס לעולם הזה, למציאות העולם הזה. אבל העבודה שלנו זה לחבר ולקשר את כל ההסתרה וכל מה שעובר אלינו, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מכל מציאות. זה נקרא מצוות האמונה. מצוות האמונה זה לחבר ולקשר את כל המאורעות שעוברים עלינו עם הקדוש ברוך הוא. אבל אדם קורא לו משהו במשך היום, וקוראים לנו ברוך השם עכשיו אין ספור דברים. לדעת מאת השם הייתה הזאת, ככה השם רצה, הכל לטובה, להתרגל, שפה בעולם הזה אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. מה זה החיבור? החיבור זה כשאדם זוכה, זה צדיקים שזכו אחרי שנים של עבודה, אז הם זוכים להרגיש בלב את ההרגשה של קרבת השם. הם מרגישים בלב אהבת השם, יראת השם. זה לוקח שנים עד שאדם זוכה לזה. מדי פעם מפעם נותנים לנו מתנה, אבל לזכות לזה כל הזמן, זה כבר עבודה של צדיקים במשך שנים. אז האמונה, שלמות האמונה, דרך האמונה זה שאדם מחובר בלב ובמחשבה. הלב זה הרגשה, המחשבה זה כוח המחשבה שלנו, אנחנו מחוברים עם הקדוש ברוך הוא. דוגמה, מישהו עכשיו עשה לנו איזה משהו שהכעיס אותנו. אז לא ישר אנחנו הולכים להרביץ לו, אלא אנחנו מתחילים להסתכל. השם שלח לי את הביזיון הזה, את הצער הזה, את התיקון הזה. כל זה נקרא דרך האמונה. דרך אמונה בחרתי. דוד המלך שורש המשיח, הוא ידע את האמת של כל התורה, של כל הבריאה,
אחרי כל מה שהוא ידע, מה הוא אומר לנו? בחרתי בדרך הזאת. ללכת ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כי הוא הבין שזה התכלית האמיתית של כל, של כל המציאות שלנו. אז זה נקרא עבודת האמונה. בכלליות יש שתי מדרגות, יש שתי מדרגות בכלליות בעבודת האמונה. מדרגה אחת זה שהאדם זוכה להשיג שכל מה שקורה זה השם עושה. שבאמת אין עוד מלבדו. בהתחלה נדמה לנו שיש עוד מציאויות בעולם, יש עוד כוחות בעולם. האדם נולד למציאות של טבע והסתרה. זה לוקח הרבה זמן, עד שאדם לאט לאט לומד לברר שבעצם כל מה שקורה בעולם, אנחנו רואים היום בכלל, אנחנו רואים מי שיוצא לו לשמוע חדשות, זה, צריך להיזהר בחדשות היום, זה חדשות מעולם התור. זה לא פשוט היום לשמוע חדשות. אי אפשר לתאר מה הולך שם. אתמול הייתי צריך להיות בבית חולים עם מישהו מהמשפחה, חיכינו בחדר המתנה, אז אנשים דיברו שם, היו הרבה אנשים דיברו. ישבתי וקצת, לא רציתי להקשיב, אבל הם מדברים בכל רם, אז לא אכפת להם. אז לא אכפת להם שכולם ישמעו. כשיצאתי, ניסיתי לסכם את כל השיחות ששמעתי, אמרתי, שיחות מעולם התור. זה ישב שם, הכי מצחיק, זה ישב שם איזה זוג, בעל ואישה, והם רבו, אבל לא רבו אחד עם השני. ברוך השם, שלום בית היה שם, דווקא הם היה אליהם שלום בית. אבל מה, הם רבים עם כל השרים בממשלה, עם כל האלה שרצים לבחירות, הם רבו. קיללו אותם, לא היה אחד שלא קיללו איתו, רבו איתו. רציתי להגיד להם, מה אכפת לכם בכלל? זה תיאטרון בובות, מה אתם מתרכזים על בובות? עכשיו אתם נכנסים לכל זה, זה הכל צחוק, זה הכל הצגה. אבל אני לא יכולתי להגיד להם את זה, אמרתי, אני יודע מה הם יעשו, יתחילו לריב איתי גם כן. אז שתקתי. אבל אחרי זה, כשיצאתי משם, אמרתי, היום העולם, היום אדם מסתכל החוצה, זה עולם התור. הוא מתרגז על נתניהו, על זה, ועל כולם מתרכזים, על כולם כועסים. העבודה שלנו, זה העבודה של האמונה, זה לדעת, זה נקרא המדרגה הראשונה של עבודת האמונה. זה לדעת, הכל מת השם והכל לטובה. הקדוש ברוך הוא עושה, יוצר, בורא, מעציל, מהווה את כל הבריאה. ולמה אנחנו רואים עכשיו דברים משוגעים לגמרי שקורים בעולם? אנחנו, באמת אנחנו לא מבינים כלום. אנחנו רק מתחזקים שהקדוש ברוך הוא מכין את מכין את הגאולה בדרך הזאת. זאת הדרך שהקדוש ברוך הוא מכין את הגאולה. למה זה אנחנו להבין לעתיד לבוא? למה יש כל כך הרבה משוגעים היום בעולם, רק רוצים להרוג אחד את השני, רק רבים אחד עם השני? זה הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא יסביר לנו. אבל אדם שיש לו אמונה, אז הוא יודע שכל מה שקורה זה עכשיו הכנה. הקדוש ברוך הוא מכין את כולנו. אז הדבר הראשון, היסוד, השלב הראשון של האמונה זה, שאדם יודע שאין מציאות פועלת באמת בעולם, הקדוש ברוך הוא. הוא פועל דרך דאש, דרך אובמה, דרך נתניהו, דרך לפיד, כל המאורעות, גם אלה שהם, מה שקורה לנו, בחיים הפרטיים שלנו, גם אנחנו צריכים לדעת. מאת השם הייתה זאת. זה נקרא המדרגה הראשונה של האמונה. ובאמת, זה עדיין לא שלם. זה חסר מאוד. זה חסר מאוד המדרגה הזאת. מדוע? אם אדם אומר, השם עושה את הכל, ואין עוד מלבדו, אז מה חסר פה עוד? אז יכולים לשאול את הבן אדם הזה שהגיע להשגה ולמדרגה, והוא אומר, השם עושה את הכל. הוא באמת חי את זה, ברוך השם, הוא עבד, השם עושה את הכל. אבל נשאל אותו עוד שאלה. כל מה שקורה, הכל לטובה? אז הוא יושב רגע והוא אומר, אני אגיד לך את האמת, 95% זה לטובה. יש איזה 5% לא לטובה. מה זה 5% שלא לטובה? אז הוא אומר, תראה, אני אגיד לך את האמת, אם הקדוש ברוך הוא נותן לי עוד 3,000 שקל כל חודש, זה היה הרבה הרבה יותר לטובה. אז חסר פה קצת בנקודה הזאת. יש פה איזה חסרון מסוים. זה נקרא פגם האמונה. זה פגם האמונה. המדרגה השנייה של האמונה, ואי שלמות האמונה, המדרגה הראשונה, כמו שאמרנו, זה לדעת שהשם עושה את הכל. המדרגה השנייה זה לדעת שהשם עושה את הכל והכל לטובה. שאין נקודה אחת, אין אפילו כחוט השערה, שזה לא לטובה. מה? כל מה שקורה, אתה רואה, מלא, אתה רואה אסונות, אבל מה שיהודי עובר על יהודי, כאלה ירידות, כאלה משברים, כזה צער, וגם לפעמים במקומות מאוד לא טובים. רבנו אומר, תדע לך, שלעתיד לבוא, אנחנו לא מבינים את זה עכשיו, אבל לעתיד לבוא אנחנו נדע שגם זה לטובה. באמת הכל לטובה. כל מה שעובר עלינו הכל לטובה. כמובן שמכל מקום אנחנו צריכים לקום ולהתחזק. אבל בעבודת האמונה, בנקודה
של עבודת האמונה, השלמות היא שאדם יודע שבאמת כל מה שנעשה, בין אם זה היה לי נעים, בין אם עליתי, בין אם זה לא היה לי נעים, וקיבלתי אולי איזה סתירה, ועכשיו אני יורד, ולפעמים מתרסקים גם, יש שלבים שמתרסקים. אז כשאדם יודע את הסוד הזה, שזה הכל הכל לטובה, זה נקרא שלמות האמונה. רבנו אומר פה, שימו למה שרבנו אומר, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת אומרת, שלמות האמונה, אבל רבנו אומר מיד, זאת הבחינה עם אין עולם הבא. ההשגה השלמה של הדבר הזה, זה נשיג רק לעתיד לבוא. העבודה שלנו בעולם הזה עכשיו, זה להתאמץ ולהתחבר עם המקום הזה. וגם שקורים לנו דברים מאוד מאוד לא נעימים בחיים שלנו, לא להישבר מזה, לא להיכנס לדכדוך, לעצבות, למה זה קרה לי? קרה לי כזה דבר, השם, אתה רצית שזה יקרה לי, מעכשיו אני מתחיל ללכת, ממשיך לעבוד אותך, ממשיך לחיות, ממשיך לשמוח, לא נופל בדעתי. אומר, רבנו מגלה לנו, אין שלמות יותר גדולה מהעבודה הזאת. זה השלמות, זה העבודה שכוללת למעשה את כל התורה כולה. כל התורה, כל המצוות, זה הכוונה כל מצוותיך האמונה. כל המצוות זה לתת לנו את הכוח, לתת לנו כלים, את היכולת להגיע אל המקום הזה. שנדע שהכל מהשם והכל לטובה. כשאדם זוכה לזה, כשאדם זוכה לבחינה הזאת, אז האדם זוכה לשמחה. הסוד של השמחה, כולם שואלים, איך זוכים לשמחה? הפסיכולוגים, הפסיכיאטרים, הפילוסופים, כל העולם שואלים, איך זוכים לשמחה? הבן הוא מגלה לנו דבר נפלא, כתוב בליקוטי הלכות, הבן אתה כותב את זה, על פי דברי רבנו, אומר, ככל שאדם יזכה ללכת עם הדרך הזאת, להשתדל, זה לא הולך, זה לא ביום אחד אנחנו זוכים לזה, זה עבודה של שנים, עבודה של הרבה שנים, אבל ברגע שאנחנו מתחילים ללכת בדרך הזאת, ולהתחיל לראות, להבין, להתבונן, צריך לעשות שיחות חברים, ללמוד, להתפלל על זה, להתאמץ בתוכנו על הדבר הזה, איך שכל מה שקורה, זה באמת רק לטובה. מה, אתה רוצה להגיד לי שאתה שמעת פלוני, פלוני זה וזה, התרסק, קרה לו ככה וככה, היה כזה מצליח, ופתאום השם מרחם מה שקרה לו, גם זה לטובה? התשובה היא כן. אנחנו לא מבינים למה זה לטובה, אבל התשובה היא כן, זה גם זה לטובה. ואם, למה? כי אם הקדוש ברוך הוא עשה, כזאת היא מציאות, הקדוש ברוך הוא עושה כל מה שעושה השם, הכל לטובה. אמר רבי עקיבא, כל מה דוד רחמנא ליתר עביד. ככל שאדם זוכה להתחבר עם המקום הזה, עם הנקודה הזאת, אדם זוכה לשמחה. זה הסוד של השמחה. דוד המלך אומר בתהילים, ולישרי לב שמחה. מה זה נקרא אדם ישר לב? אדם ישר לב זה יודע שהכל מהשם, הכל לטובה. הישרות הלב זה שהאדם דן את הקדוש ברוך הוא לקו זכות. יודע, השם, אם אתה עשית את הדבר הזה, אז אתה מתכוון פה לטובה גדולה בדבר הזה. ככל שזוכים להשיג את ההשגה הזאת, הרי זה נגד הטבע של העולם. הטבע של העולם, אנחנו רואים, אם אנחנו מסתכלים בצורה ריאלית, מפוקחת, על כל מה שקורה, מה, קוראים פה כאלה דברים נוראים, אי אפשר לתאר מה זה, הורגים אחד את השני, רוצחים, שודדים, כולם רמאים, חולקים אחד על השני. גם זה, גם המציאות הזאת, בלי שאנחנו מבינים, אנחנו לא מבינים למה, אבל בוודאי שיש פה טובה גדולה. אומר, כתוב בספר, אומר הבני שכר, דבר נפלא, היה אחד מגדולי הצדיקים, אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר שאדם מאמין בקדוש ברוך הוא, זה שיודע שהכל השם עושה, זה נקרא התורה מצד האור הנגלה. זה מציאות התורה. התורה מלמדת אותנו. אבל כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, ומה שרבן אומר, זאת הבחינה מן עולם הבא, אדם זכה לקבל הערה מסוד האור הגנוז. כי לדעת שהכל לטובה, ולזכות לשמוח מתוך הידיעה הזאת, זה נקרא שאדם זכה לקבל בלב הערה מאור הגנוז. ראיתי שיש שאלה ששואלים, אחד מהמנהגים של חנוכה זה סיבובונים. מסובבים סיבובונים. בסדר, ילדים, משחק ילדים. אבל היו צדיקים גדולים מאוד, תלמידי הבעל שם טוב, שבשעה שהנרות היו דולקים, הם היו מסובבים את הסיבובונים. ומה היה כתוב על הסיבובונים? על הסיבובונים יש את הסיבובונים המקוריים. הסיבובון המקורי זה היום יותר קשה למצוא, כי בארץ שינו את זה. אבל זה לא הסיבובון המקורי. מה היה כתוב על הסיבובון המקורי? נס גדול היה
שם, לא פה, שם. למה? בפשטות אפשר לתרץ את זה, בצורה פשוטה, אפשר לתרץ את זה, שהם עשו את זה בחוץ לארץ, והתכוונו בארץ ישראל. לכן, באמת היו כאלה שהגיעו לארץ, שינו את זה לנס גדול היה פה, בגלל שהם בארץ ישראל. אבל באמת, על פי הסוד, צריך להשאיר את זה, נס גדול היה שם. זה שם. הראשי תיבות של נס גדול היה שם, מה זה? נגש, נס, נון, גימל, אי, שין. גימטריה של זה, נון ושין זה 350, גימל ואי, 8, 358. בדיוק משיח. אז הסוד של הסביבון זה סוד המשיח. לכן הצדיקים היו נוהגים לסובב את הסביבונים לאור הנרות. שואלים, מה הטעם? מה הטעם? מה הסוד? דווקא לסובב סביבונים, למה לא עושו דברים אחרים? דווקא לקחת סביבונים. כתוב כמה טעמים בזה. בשיחות הר"ן, בספר שיחות הר"ן, רבנו אומר טעם. בספר שיחות הר"ן, רבנו אומר טעם לעניין של הסביבונים. הוא אומר, הסביבון בא ללמד אותנו שככה זה מציאות האדם. פעם האדם למעלה, פעם האדם למטה. פעם האדם מסתובב ימינה, פעם הוא מסתובב שמאלה. רבנו ממשיך ואומר, פעם האדם מלאך, פעם הוא אדם. ואנחנו צריכים להיזכר בדבר הזה. זה ככה רבנו אומר. אומר רבי נתן, למה צריך להיזכר בדבר הזה? מה העניין? שאדם, מציאות האדם משתנית. אומר רבי נתן דבר נפלא. שאדם ידע לא להתגאות בשום דבר שיש לו. מדוע? יכול להיות שעכשיו אתה מצליח, אתה חכם, אתה גיבור, אבל תדע לך, למה אתה חכם, למה אתה מצליח? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שעכשיו תעבוד אותו כאדם חכם וכאדם מצליח. יכול להיות שעוד כמה שנים, אולי בגלגול הבא, הקדוש ברוך הוא רוצה שתעבוד אותו בתור איזה אחד שמסתובב ברחובות, בקושי יודע איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. כל המציאות שעוברת עלינו, זה הכל בעצם רצונות של הקדוש ברוך הוא שככה לעבוד אותו. אדם, הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יעבוד אותו בדרך של חכם, נותן לו חוכמה, אז אדם עובד אותו כחכם, אז אדם מתגאה. אתה לא מבין, הקדוש ברוך הוא נתן לך את החוכמה, אז תעבוד איתו עם החוכמה. אבל אם אתה תתגאה, אז אתה תראה עוד כמה שנים, אולי בגלגול הבא, פתאום הקדוש ברוך הוא יעשה אותך טיפש, אתה תצטרך לעבוד אותו כטיפש, ואז תלמד לא להתגאות שנותנים לך את החוכמה. אז כל זה, אומר רבי נתן, שהאדם לא יתגאה, שידע. איפה שהאדם נמצא, זה לימוד גדול מאוד. איפה שהאדם נמצא, מה שקורה איתו, וזה כל הכלים שהקדוש ברוך הוא נותן לו, מדוע? כי ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תעבוד אותו. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שתעבוד אותו בדרך אחרת, אין בעיה, לקדוש ברוך הוא אין שום בעיה. מישהו אמר לי לפני כמה זמן, נולד איפה שנולד, גדל באיזו שכונה בעייתית, היה בעייתי, עבר עליו. אז מי הוא בא אליי, אמר לי, מה, הקדוש ברוך הוא לא יכל לעשות שאני יוולד בתנאים קצת יותר טובים? הכוונה רוחניים? שאני יוולד במאה שערים? ואמרתי לו, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שתעבוד אותו במאה שערים, היית נולד במאה שערים. הקדוש ברוך הוא רצה שאתה תיוולד איפה שנולדת, ותעבוד אותו מהמקום שבו אתה נמצא. זה לימוד מאוד גדול, הדבר הזה. שצריך לדעת, אין מקרה אצל הקדוש ברוך הוא. אין איזושהי טעות. בדיוק מה שעבר עליך, מה שקרה לך, זה בדיוק התנאים שהקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תעבוד אותו. אם הוא היה רוצה שתעבוד אותו בתנאים אחרים, לקדוש ברוך הוא אין שום בעיה, היה מביא אותך למקום אחר. אמר לי ידיד שלי, לפני כמה זמן, הוא כל הזמן היה מתוסכל בעצמו. הוא כל הזמן היה אומר, אני לא מצלוח, לא מוצלח, לא מוצלח. יום אחד הוא בא אליי, כולו מאיר ובאושר. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, תראה, היום בבוקר השגתי השגה. גילו לי, השגת אלוקות. אמרתי לו, מה השגה? אמרתי, תראה, לקדוש ברוך הוא יש פאזל. הפאזל הזה מורכב, כל חלק בפאזל זה יהודי. הפאזל יש שלם רק מכל נשמות ישראל. אז הבנתי שבלעדיי לקדוש ברוך הוא אין פאזל שלם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא צריך חלק של הפאזל כזה שקוראים לו פלוני, בן פלוני, שהוא לא מוצלח, אבל בלי הפאזל, בלי החלק הזה, הפאזל של הקדוש ברוך הוא לא שלם. אמרתי לו, אז אני שמח, אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, אני הבנתי שזה מה שאני צריך, ככה אני צריך לעבוד אותך. זה הסוד, זה רבנו אומר, זה הסוד, הסוד הראשון של הסביבון. שאנחנו מסובבים את הסביבון לכוון, לכוון שכל איפה שהסביבון נופל, כל הסיבובים שעוברים עלינו, זה בדיוק מה שהשם רוצה. זה דבר אחד. כוונה שנייה קרובה וקשורה לכוונה הזאת, אבל קצת שונה. כתוב, יש מה שנקרא בקבלה סוד הסיבובים. סוד הסיבובים נמשך, יש הנהגה אלוקית
כתוב בזוהר ובכתבי רבנו ארי, יש הנהגה אלוקית שנקראת העיגולים. מהעיגולים יוצאים סיבובים. מה זה סיבובים? כתוב שבשעה שפרעו שילח את עם ישראל, פרשת בשלח, כתוב, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, ויסב אלוקים את העם דרך המדבר, ולא נחם דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא. היה דרך קרובה לארץ ישראל ממצרים. ממצרים היו יכולים תוך יום, יומיים להגיע לארץ ישראל. מה הקדוש ברוך הוא עשה? סובב אותם במדבר. החזיר אותם לים סוף, הפרעה רדף אחריהם, מלחמת עמלק, וכל מה שעבר עליהם כל 40 שנה במדבר, מה זה? זה נקרא סוד הסיבובים. ויסב אלוקים את העם דרך המדבר, ויסב זה לשון סיבוב, סיבב אותם. אומר, כתוב בספרים הקדושים, שהקדוש ברוך הוא, כשאדם בא לעולם, הקדוש ברוך הוא קבע לכל אחד ואחד סיבובים. זה כל הסיבובים שעוברים עלינו, כל מה שעובר עלינו, כל הסיבובים שעוברים עלינו, זה מה שהקדוש ברוך הוא קבע לנו. מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה לדעת שהכל מת השם. אמר, הכתוב בספרים הקדושים דבר נפלא. הצדיקים היו נהוגים לסבב את הסיבבון ליד, בשעה שהנרות היו דולקים. מדוע? כי הנרות, דיברנו על זה בשבוע שעבר, הנרות זה סוד האור הגנוז. הסיבבון זה סוד הסיבובים. מסובבים את הסיבובון ליד הנר חנוכה כדי להמשיך את האור הגנוז לתוך הסיבובים שעוברים עלינו, שקוברים עלינו כל ימי חיינו. לכן, ראשי תיבות זה נון ג' אישין, נגש, זה סוד המשיח. מי שזוכה לחבר את עצמו עם האור הגנוז בכל הסיבובים שלו, זה הסוד של המשיח, זה הגאולה. זה יגלה לנו משיח צדקנו בשעה שהוא יתגלה. הנקודה הזאת היא לקשר עם האור הגנוז. מה זה האור הגנוז? האור הגנוז זה כמו שאמרנו קודם, לדעת שהכל לטובה. כל תורה ד' זה סוד הסיבובים, הסיבובון. עכשיו צריך לקחת סיבובון, לסובב אותו ליד הנרות, נגמר השנה. אז מישהו אמר לי, תשמע, זה יצא נפלאה מאוד, עובר עליי הרבה סיבובים, הוא אמר לי. אמרתי לו, כן, השנה, הדור הזה, זה דור של סיבובים. זה כמו מכונת כביסה, לכן שכללו את מהירות הסיבובים במכונת כביסה. פעם זה היה 600 סיבובים בדקה, היום זה כבר מסתובב בכמה אלפים, יש מכונות כמה אלפים. אז פעם אמר לי, זה חסיד ברסלב, אמר לי, שהוא מרגיש שהכניס אותו למכונת כביסה מודרנית. מסתובבים אותו בסיבובים מהירים. אז הסיבובים הולכים ככה, הולכים ככה, הולכים בכל הכיוונים. פעם האדם עולה ויורד ומסתובב לכיוונים האלה. העבודה שלנו זה לקשר את כל הסיבובים, זה הסיבובון, לקשר את כל הסיבובים עם הנרות של חנוכה. סוד האור הגנוז. אז מישהו אמר לי, תשמע, זה כוונה נפלאה, מה יהיה אחרי חנוכה? אמרתי לו, אחרי חנוכה, אם אתה מרגיש בעיה, קודם כל, תכין כמה סיבובונים לכל השנה. תקנה סיבובונים, עכשיו בחנוכה מוכרים, תכין לכל השנה. אם יתחיל לעבור לך סיבובים שאתה כבר לא יודע מה קורה איתך, תדליק נר לרבנו, רבנו זה סוד האור הגנוז, ותתחיל לשחק עם סיבובון ליד הנר של רבנו. ותחבל בזה כוונה מאוד גבוהה, להמשיך את האור הגנוז לכל הסיבובים שעוברים עלינו. אז זה מה שרבנו אומר, זה סוד האור הגנוז. ואז זוכים לדעת שכל המאורעות שעוברים עלינו, זה הכל לטובה. ובאמת, בחנוכה, זה העניין של חנוכה. העניין של חנוכה, נרות חנוכה, זה להאיר בתוך הסיבובים, בתוך כל המהלכים של החיים שלנו, להאיר לנו את האור הגנוז, שאנחנו נזכה לדעת שהכל לטובה. אבל מה העבודה כל השנה בזה, בנקודה הזאת? איך ממשיכים את חנוכה כל השנה? ההמשכה של האור של חנוכה כל השנה, זה על ידי ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק. הצדיק, זה העבודה של הצדיק. כל הצדיקים האמיתיים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, כל העבודה שלהם הייתה להמשיך להשיג את האור הזה. אבל הצדיק לא רוצה להשיג את זה רק לעצמו. הצדיק רוצה את זה גם לגלות לנו, להמשיך לנו את ההערה הזאת. כי העיקר, אומר רבנו בחיים מוהר"ן, עיקר אחיזת היצר הרע באדם זה לא העבירות ולא התאוות, אומר רבנו, מה זה עיקר הנפילה והאחיזה שהיצר הרע אוחז באדם? זה בסוד העצבות. אם חס ושלום אדם נופל לעצבות, שם הוא באמת בסכנה. לכן, אחד הדברים היסודיים ביותר, העמוקים ביותר שרבנו בא לגלות לנו, זה איך לצאת מהעצבות, איך לנצל מהעצבות. צריך לדעת שלזכות לשמחה, זה לא עכשיו
באים לבן אדם, רואים בן אדם עצוב, אומרים לו, תשמע, רבי נחמן מברסלב אמר, מצווה להיות בשמחה תמיד. אז לפעמים, בן אדם שאומרים לו את זה, אתם יודעים מה הוא רוצה לעשות? הוא רוצה להרביץ לזה שאומרים לו. חכם גדול, שורפים אותי עכשיו באש, ואתה בא ומספר לי שיש גן עדן וצריך להיות בשמחה. אבל אני עכשיו, איפה אני נמצא עכשיו? רבנו לא בא להגיד סיסמאות. רבנו בא ללמד אותנו דרך. דרך שכל אדם יכול לזכות באמת לשמחה. וכשאדם זוכה לשמחה, רבנו אומר זה נקרא עולם החירות. פירוש הדבר זה כמו כנפיים. השמחה זה כמו כנפיים, אדם יכול להתחיל להשתחרר. פתאום יכול להתחיל לעשות דברים, הוא כולו חי, הוא יעזור לאחרים, הוא יכול ללמוד, הוא יכול להתחזק. הרבה, כולם, בעצם היום כל עם ישראל רוצה להתחזק. אבל כולם רוצים להתחזק, גם יאיר לפיד, אולי הוא לא יודע את זה, אבל זה רק שאלה של זמן עד שהוא ידע את זה. עוד קצת ביזיונות, אז הוא התחיל להבין שמתקנים אותו. התחיל להבין שיש פה איזה תיקון שעובר עליו. אז כל בן אדם רוצה באמת לקבל את השמחה בתוך הלב, זה האור הגנוז. רבנו לא בא להגיד לנו סיסמה, מצווה גדולה להיות בשמחה. רבנו בא ללמד אותנו דרך איך זוכים לקנות בקניין אמיתי את השמחה בלב. אומר רבנו, ככל שאדם ילך עם הדרך הזאת, שידע שכל מאורעותיו אל מטובתו, לאט לאט פתאום אדם ימצא את עצמו בשמח. קרא לך איזה צמצום, עבר על האדם איזה צמצום, משהו, מישהו ביזה, הפסד את הכסף וכן הלאה, באותו רגע יש לי סיון לאדם, מה אני עושה? האם אני עכשיו נכנס לצמצום, לעצבות, לצער, לכעס, או שאני מתחזק, אם זה קרה, מעט השם הייתה והכל לטובה. אם אדם זוכה באותו רגע לחבר את עצמו עם הנקודה הטובה, עם הנקודה החיובית, אדם לא שם לב, אדם לא יודע, לאט לאט הוא זוכה למידת השמחה. כל פעם שאדם אומר את זה, הוא קונה עוד קניין במידת השמחה. אחרי, אם אדם יגיד זה כך וכך פעמים, 10-15 פעם, פתאום אדם יראה, אני הרבה יותר שמח, לא יודע, משהו קל אצלי, פתאום השתחררתי מכל מיני כבדויות, כל מיני עסקים שיש לי על הכתפיים. כי העצבות, רבנו אומר, העצבות זה כמו ששמים ממש אזיקים על האדם, או שמים עליו שקים של מלט על הזה, אין לו כוח, אדם עצוב אין לו כוח לעשות כלום, אין לו כוח לחיות, הוא רק רוצה לשכב במיטה, לישון כל היום, לא רוצה בכלל להכיר את העולם. אדם שמח בדיוק הפוך. אז כדי לקבל את הנקודה הזאת, כי עכשיו, לפני הגאולה, בעקבית הדמשיכה, יש רשות ליצר הרע להמשיך עננים של עצבות. זה השער החמישים של התאומה. השער החמישים של התאומה זה להמשיך עננים של עצבות לתוך עם ישראל. איך אדם לא יהיה עצוב? אתמול שמעתי מישהו שם באותו שיחות. הוא אומר, מה, יש דש, הורגים טורפים, אף אחד לא עושה להם כלום. לא רק זה, גם מסכימים איתם. האירופאים מכניסים, הוא נכנס לקהלי כל כך הרבה סברות, בסופו של דבר, הוא אמר, איזה יאוש כל העולם, כל החיים. אז זה עכשיו היצר הרע, כל העבודה הזאת זה העבודה של היצר הרע. היצר הרע פתח עננים של כבדות ועצבות. מאוד מאוד קשה להשתחרר מזה. אדם רק יוצא לרחוב, כל הזמן בעיות, איך שאדם לא יתקל, כל הזמן הוא רק רואה, שומע עוד ועוד בעיות. מאוד קשה להילחם עם זה, מאוד קשה להתחבר עם הנקודה של האור הגנוז, גם זה לטובה, יש דש בעולם, כך השם רצה, מי עשה את דש? יש פה, השם עשה שיהיה דש, למה? יש לך חשבונות של הקדוש ברוך הוא, בעצם מה זה דש? הוריד כמה שדים לעולם, סחוק, כמה שין דלדים, הוריד לעולם, נתן להם גוף של בן אדם, התחיל להגיד להם, לכו, תתחילו להתערבב פה בין בני אדם. אז למה השם עושה? אנחנו לא יודעים, אבל אם הוא עושה, אז אם הוא עושה את זה, זה הכל לטובה. אז שאדם, להתחבר עם הנקודה של האור הגנוז, להתחבר עם הנקודה שהכל לטובה ולשמוח, זה מאוד מאוד קשה. אדם לא יכול, בכוחות עצמו, זה כמעט בלתי אפשרי. ועד רבה, אם אדם מנסה ללכת בדרך הזאת, היצר הרע, יש לו טכניקות, יש לו שיטות, פתאום מתחיל להעמיס על האדם, בניינים הוא מתחיל להעמיס עליו. עד שאדם בסוף אומר, די, אני מיואש, זהו, תביא לי כדור הרגעה, תתן לי איזה בירה, גרס, לא משנה מה, רק תעזוב אותי בעולם. לא רוצה. היום 80% משתמשים בהרגעות. כל מיני תרופות להרגע מיניהם. למה? לא רוצים לי... האדם, למה אדם הולך להירגע? לוקח כדורים, למה הוא לוקח? כדי לשכוח מהעולם. הוא לא רוצה להכיר בכלל שיש עולם, כזה עולם טורף.
לא יודע מה אני עושה בעולם הזה. בורחים. אז הכל זה הנקודה של בריחה. באמת, מאוד מאוד קשה להתחבר עם זה. אבל, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כשאדם זוכה להתחבר עם הצדיק, העבודה של הצדיק זה היה, העבודה של הצדיק זה, זה לשבור את כל המסכים האלה של היצר הרע. וקודם כל הוא זכה בתוכו לגלות, בתוכו הוא זכה לגלות שאין עוד מלבדו, שזה הכל מהשם וזה הכל לטובה. והצדיק כבר כל כך שלם במקום הזה, הוא כבר שלם בנקודה הזאת, וכל אדם ששלם בתוכו בנקודה מסוימת, יכול להעיר את זה כבר הלאה. מתי אדם יכול להעיר הלאה? כשאדם שלם בתוכו בנקודה. זה צריך, כשאדם זוכה לקנות, ככל שאדם זוכה לקנות בתוכו מידה מסוימת, אז הוא יכול להעיר את זה הלאה. הצדיק זכה לקנות את האמונה, את שתי מדרגות האמונה, שהכל מהשם והכל לטובה, הצדיק זכה לקנות את זה בכזאת שלמות, ואז הוא יכול להעיר את זה לכל הנשמות שלנו. לכן, באמת בכוח עצמנו, אנחנו לא יכולים להתמודד עם זה. אף אחד מאיתנו לא יכול להתמודד. היום המאורעות, וזה רק הולך, כולנו רואים את זה, זה רק הולך ונהיה יותר ויותר משוגע. העולם ממש נהיה מטורף, מסתובבים בטירוף. אדם לא מחובר עם דרך האמת, נקודת האמת, עם הצדיק נהיה משוגע. רואים, אתמול שאלתי מישהי מהמשפחה שלי, אומרת, תגיד, האנשים השתגעו? התחילה לספר לי כל מיני דברים שקורים. אני לא מבינה מה זה. אנשים לכאורה בתפקידים מכובדים, פתאום עושים כאלה דברים מוזרים. מה לכם ולדבר הזה? הכל זה, זה הבירורים שלפני הגאולה. כדי שאנחנו נוכל, ללכת עם הנקודה הזאת, ההיצעה הראשונה זה ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק. ברגע שאדם זוכה לקשר ולחבר את זה עם הצדיק, הנשמה של הצדיק מהירה בנו את זה. היא מהירה בנו את האמונה, איך הכל מהשם והכל לטובה. הצדיק נותן לנו את הכוח הזה להתבוננות הזאת. כמו שאמרנו, זה כל כך קשה היום. והצדיק זכה לקנות את זה בשלמות גדולה מאוד. בשלמות מאוד גדולה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שאנחנו צריכים לדעת שהעבודה של הצדיקים לקנות את זה בשלמות, זה עבודה מאוד מאוד קשה. זה לא דבר פשוט. זה הייתה עבודה של עשרות שנים, שהם צריכים לעבוד עבודה מאוד מאוד קשה, אבל הם זכו לעבור את הגשר הזה. הם זכו לעבור את המהלך הזה. הם הגיעו למקום כזה שהם כל כך רואים בשלמות. איך הכל מהשם והכל לטובה, ואז הם יכולים להעיר לנו את זה. קצת בדרך משל, פעם אמרנו את המשל הזה, בדרך משל אפשר קצת להתבונן מה העבודה. העבודה של הצדיקים, ולא בבחינות שלהם, אבל גם לנו יש בחינה של העבודה הזאת. בשמיים ראו על איזה יהודי, זה משל. ראו בשמיים על איזה יהודי שברוך השם הוא הולך ומתחזק בעבודת האמונה. אמרו באמת, ברוך השם, ראובן צדיק, בוא נעמיד אותו בניסיון. אז אחרי חודש הוא כבר מתבודד, ברוך השם, מתחזק בשיחות ותורות, אמרו נעמיד אותו בניסיון. מה הניסיון היה? הוא איבד 10 שקל. הוא ראה שהוא איבד 10 שקל, מה הוא אמר? ברוך השם, הכל מהשם והכל לטובה. התחיל לרקוד מרוב שמחה. הכל מהשם והכל לטובה. אמרו, באמת, אנחנו רואים שהיהודי הזה עובד השם. לא סתם, באמת, הוא רואה שהכל מהשם והכל לטובה. טוב, ניתן לו עוד חודש עבודה. עבר עוד חודש, אחרי חודש אמרו, בוא ננסה אותו. עכשיו, מה ניסו אותו? עכשיו ניסו אותו קצת, כל פעם מגבירים קצת את הניסיון. עכשיו הוא איבד 200 שקל. איבד 200 שקל, לקח לו איזה 2 שניות ככה לחשוב, להתבונן, אמר, לא, אני עובד השם, הכל מהשם, הכל לטובה. התחיל להגיד, הכל מהשם, הכל לטובה. אמרו, זה לא פשוט. כבר הגיע ל-200 שקל, זה לא פשוט. טוב, ניתן לו עכשיו 3 חודשים, שיתבודד, שיעבוד. עבד 3 חודשים בהתבודדות, אחרי 3 חודשים אמרו, בוא נעמיד אותו בעוד ניסיון. הניסיון הבא זה כבר היה ניסיון של צדיקים. מה היה ניסיון? מישהו גנב לו 500,000 שקל. עכשיו הוא יודע מי זה, הוא יודע שהוא גנב לו את ה-500,000 שקל, זה ברור, אין פה טעויות. עכשיו, איך הוא מקבל את זה? הוא אמר, רגע, יש לי חברים טובים. אני די מהר, אני סוגר את העניין הזה, גם מזכה את זה שגנב ממני בתיקון הכללי שלו, כי אני בסך הכל רוצה לעשות לטובתו. הוא גנב, צריך לעזור לו להגיע לתיקון שלו. אני גם יעזור לו להגיע לתיקון הכללי שלו, גם הוא יחזיר לי את הכסף, יכול להיות שגם עם דמי עוגמת נפש,
אחרי זה, אחרי שאני אקבל את כל הכסף, אני אגיד שהכל מהשם הכל לטובה. אז זה לוקח, ככל שהניסיון מתעצם, ככל שהניסיון יותר ויותר מתחזק, יותר קשה לאדם לחבר את המקום שבו הוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא. זה הדרך של הצדיקים. מה העבודה של הצדיקים? הצדיקים היו נכנסים בימי חייהם או שמשמיים, או שהם בעצמם או שמשמיים היו מסובבים סיבות, למקומות מאוד מאוד קשים של אמונה. ניסיונות מאוד מאוד קשים של אמונה, והעבודה שלהם הייתה, העבודה של הצדיקים הייתה גם במקומות הכי הכי קשים, לראות שהכל מהשם והכל לטובה. אחד הצדיקים זה מה שעכשיו אנחנו קוראים בפרשת השבוע, יוסף הצדיק. מה עובר על יוסף הצדיק? יוסף הצדיק בן 17. ממי הוא לומד? יש לו את הרבי הכי טוב בעולם. לא היה כזה רבי בעולם. יעקב אבינו מלמד אותו את כל התורה. יוסף נמצא במקום הכי, הכי הכי טוב בעולם. בגן עדן הוא נמצא. ברגע אחד מוכרים אותו להיות עבד במצרים. מה עובר עליו כל הצער שנה בבית פוטיפר? אחרי כל המסירות נפש של יוסף בבית פוטיפר, אחרי כל השנה הזאת, מה הוא מקבל? זורקים אותו ל-12 שנה בבית האסורים. בן אדם כזה, בוא נסתכל איך בדרך כלל רוב העולם היה קורה להם כזה דבר, איך הם היו מסתכלים? אני אהבתי את האחים שלי, הייתי נאמן להם מאוד, האחים שלי, עצמי ובשרים, מכרו אותי להיות עבד במצרים. אחר, זרקו אותי לבור של נחשים, מכרו אותי להיות עבד במצרים. הגעתי למצרים איכשהו. הגעתי, בית פוטיפר, איזה נאמנות יוסף היה לאדון שלו. כל הסיפור שהתורה מספרת לנו. היה, איך עשה את הרעה הזאת לאדוני? יוסף אומר לאשתו, לאשת פוטיפר, איך עשה את הרעה הזאת לאדוני? נאמנות מאוד גדולה. מה הוא מקבל על זה? האדון שלו, שהוא נאמן לו, זורק אותו לבית האסורים ל-12 שנה. בבית האסורים צריך לשרת שם. שימו לב, יוסף נמצא... הוא בשיא הקדושה, היה בשיא הקדושה של העולם. 12 שנה הוא היהודי היחידי שנמצא במצרים, ולא במצרים הוא נמצא, אלא בבית הסוהר במצרים, עם כל הפושעים והעבריינים של מצרים הוא נמצא. בטבע העולם, בן אדם כזה, מה היה צריך להרגיש כלפי החיים? כולם לא בני אדם, כולם רמאים, כולם, אי אפשר לפתוח באף אחד. זה הטבע, כמעט כל בן אדם היה מגיע למצב הזה. מה יוסף עושה? מה הוא עושה כל יום בבית האסורים? מדרש רבה. מה יוסף עושה בבית האסורים כל יום? אומר מדרש רבה, יוסף היה איש כפוז. מה זה איש כפוז? איש כפוז, כל יום הוא היה, יוסף היה הברסלבר הראשון בעולם, היה עושה חוץ משעה התבודדות, כל יום, זה כתוב במדרש רבה, כל יום היה עושה שער ריקודים. מה היה עושה? שער ריקודים. מה היה רוקד? היה שר ורוקד. מה היה רוקד ושר? גם זו לטובה. היה לו ניגונים, זה מאוד מעניין. יוסף ילמד אותנו את הניגונים שהיה לו בבית האסורים. בטח הניגונים הכי גבוהים בעולם. בבית האסורים, אז יוסף כל הזמן היה מנגן. היה כל הזמן בשמחה. כל הזמן היה, יוסף כל הזמן היה בשמחה. בזכות זה שיוסף זכה לעבור את ה-12 שנה באופן כזה, יוסף, ויוסף הוא השליט בכל ארץ מצרים. ולא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים בעל ידי יוסף. הוא מפרנס את כל העולם, יוסף, עד היום הזה. יוסף הצדיק עד היום הזה. מתקן את כל העולם, משפיע את כל ההשפעות לכל העולם. הצדיק יסוד עולם, המשיבת הרועים, המידה שלו זה היסוד העליון, כל ההשפעות, הכל זה דרך יוסף. בזכות מה זכה לזה יוסף? בזכות עם איזה נקודה? הנקודה הראשונה זה היה המסירות הנפש על תיקון הברית. שכאלה פיתויים היו לו, והוא מסר את הנפש לא להתפתות. אז זו הייתה הנקודה הראשונה, אבל השלמות שיוסף קנה, זה היה ב-12 שנה של השמחה. לקבל שהכל מת השם, הכל לטובה. אומר רבי צדוק, הכהן, כשצדיק זוכה לקנות את המידה הזאת של האמונה, בשלמות כזאת גדולה, הוא יכול להעיר את זה לכל העולם כולו. זה לא דיבורים באלמה. יוסף אומר לאחים שלהם, לאחים שלו, הוא מפייס אותם, הם שמעו, והם לא ידעו, הם לא מבינים, הם מגיעים למצרים, הם רואים את אדוני הארץ מתעלל בהם, לא, הם לא מבינים מה הם רוצים, מה הוא רוצה מהם, זה הסיבובים,
יוסף מסובב, כי הצדיק מסובב את האדם. לצדיק יש רשות לסובב את האדם בשביל התיקון שלו. הוא יודע את סוד התיקונים, אז הוא מסובב אותם. יוסף מסובב אותם. הם לא מבינים מה הוא רוצה מהם. בשעה שהוא אומר להם, אני יוסף אחיכם, עוד אבי חי. אומר המדרש, פרחה נשמתם מרוב בעלה ובושה. הם לא האמינו, הם לא הבינו מה קורה. מה הוא רוצה מאיתנו, הגוי הזה, המלך הגוי הזה? מה הוא רוצה, מה הוא משגע אותנו? פתאום הם שומעים, אני יוסף עוד אבי חי. באותו רגע, ולא יכלו אחיו לענותו מהבושה, הם לא יכלו לדבר איתו. מרוב הם נבלו, כל כך התביישו מיוסף. מה אומר אליי יוסף? אל תעצבו ואל תצטערו, כי האלוקים שלחני למחיה לפניכם, להחיות לכם עם רב כיום הזה. יוסף מחיה אותם, יוסף מפייס אותם. הצדיק מחיה ומפייס. מדוע? מדוע הוא באמת יכול לחזק אותם? וזה הסוד שהצדיק מחזק אותנו. כי יוסף לא מדבר מן השפה לחוץ. יוסף מדבר מנקודה כל כך עמוקה, כל כך פנימית. 13 שנה שהיה עבד במצרים, שנה אצל פוטיפר, 12 שנה בבית האסורים. הוא כל כך עבד על הנקודה הזאת, הוא קנה את זה בכזאת שלמות. עכשיו הוא יכול להעיר את זה לכל האחים שלו. כשהצדיק, כשאדם יכול להעיר את זה לאחרים, באמת את הנקודה הזאת של האמונה והשמחה, זה סוד הצדיק יסוד עולם. הצדיק יסוד עולם זה, יסוד זה השפעה שהוא משפיע. עיקר מה שהצדיק משפיע עלינו, הוא משפיע עלינו הרבה השפעות. לעסוק במצוות, להתחזק בתורה, לשמור את הברית. אבל העיקר העיקר, ההשפעה זה לדע לשמוח בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. לדעת איך הכל מהשם והכל לטובה, זה השלמות של השפעת הצדיק. אבל כדי להשפיע את זה, להשפיע את זה עלינו, זה הוא צריך לעבור כמו יוסף 13 שנה בבית האסורים. אחר כך אנחנו רואים, שימו לב את הקשר, רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, צדיק יסוד עולם, גילה לנו, העיר לנו את כל הזוהר בעולם. אדם נוסע על הציון של רבי שמעון, זה לא מובן, זה באמת פלא, גם אצל יוסף, גם אצל רבי שמעון, זה ממש פלא. אדם רק מגיע לציון, פתאום הוא מרגיש כזה אור, איזה מין אור של חסדים, של אהבה, והנשמה של הצדיק ישר מהירה. איפה רבי שמעון ויוסף, איפה הם קנו את זה? איפה רבי שמעון קנה את זה? 13 שנה בתוך המערה, קבור בחול. מי לומד תורה והוא קבור בחול? אומר רבי צדוק, לא, הרי מקוצק אמר את זה. מי לומד תורה כשהוא קבור בחול? אתם יודעים מי? רק מת. רק אדם מת, השמה שלו לומד את התורה, הוא קבור בחול. הגוף קבור בחול, השמה שלו לומד את התורה. רבי שמעון בר יוחאי בחייו זכה ללמוד ככה תורה. שהוא קבור בחול. הגמרא אומרת, 13 שנה, היה קבור בחול ולמד תורה, הוא ורבי אלעזר, הבן שלו. כאלה איסורים. הגמרא במסכת סוכה אומרת שאי אפשר לתאר את האיסורים שהיה לרבי שמעון ורבי אלעזר. זה לא, אנחנו קוראים, שמענו את הסיפור הזה, כן, זה סיפור יפה, רבי שמעון, 13 שנה היה קבור בחול, סיפור מעניין. אני אומרת, הגמרא במסכת סוכה, אי אפשר לתאר איזה איסורים היו להם לרבי שמעון ורבי אלעזר. זה לא פשוט. הגוף שלהם היה, הגמרא אומרת שהגוף שלהם היה דומה לערוגה. היה, כבר היה צומח עליהם צמחים על, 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 על האור שלהם. מרוב שהם היו כל כך הרבה בתוך החול, רבי שמעון ורבי אלעזר. מכיוון שהם היה להם את העבודה הזאת, הם יכולים עכשיו להעיר לכל העולם. עכשיו רבי שמעון יכול להעיר לכל העולם. אחר כך כל צדיק וצדיק שיש לו את הבחינה הזאת, הוא יכול להעיר. לכן העבודה שלנו זה לזכות לזה, זה כל הזמן לראות איך אנחנו מתקשרים, מתחברים עם הצדיקים האלה. ולהתחבר עם הצדיק, ללכת להתבודד, לדבר עם השם, זה היום עולם התיקון. יש היום שתי עולמות, בדעת, יש שתי עולמות, יש עולם התור, יש עולם התיקון. אדם נכנס קצת לענייני העולם, אפשר לשמוע, אין בעיה. אם אדם למשל שומע מהדורת חדשות ואומר, הרי אני מכוון לקיים את העצה שרבנו גילה לנו מילתא דשטותא, מילתא דבדיחותא, אז אני מקציב שכזה לחדשות, קצת לשמוע מילתא דשטותא, וזה ככה מותר לשמוע חדשות. לכוון על העצה של מילתא דשטותא. הולך לשמוע שטויות, אז זה מילתא דשטותא. אבל אם האדם חושב לרגע שיש בזה משהו רציני, זה נקרא עולם התור. מיד אדם חס ושלום נופל לעולם התור. אסור להאמין לאף אחד מהם. זה לא משנה, גם אם הם אומרים אמת, הם אומרים שקר. כי הכל זה הנקודה, עומק הנקודה שמבדילה בין עולם התור לעולם התיקון היום,
זה הנקודה של האמונה. אין עוד מלבדו, השם עושה את הכל, והכל לטובה, ועד רבה. וכשאנחנו רואים, הגמרא אומרת, שרואים רשעים מתרבים בעולם, ורואים תהפוכות, והעולם מתהפך, סימן שאנחנו מתקרבים לגאולה. עד רבה, אנחנו נשמח מזה. אני נשמח. עכשיו צריך לדעת כלל גדול מאוד. אף אחד לא עושה שום דבר. לא דש עושים, ולא, זה הכל תיאטרון בובות. מי עושה? השם עושה. אז אם כך, מה העבודה של בני אדם? אז אני אגיד לכם סוד. מי שבאמת פועל בעולם, יש בני אדם שפועלים בעולם. יש בני אדם. זה איזה יהודי, איזה פשוט, ככה, כיפה, טיפה פאות, הלך לשדה, נכנס לאיזה בית כנסת, דיבר כמה דיבורים מעומק הלב עם הקדוש ברוך הוא. באמת, עכשיו הוא הפך את כל העולם, סובב את כל העולם. כל דיבור שאדם אומר, דיבור מעומק הלב, שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, כל העולם מסתובב. באמת, הראשי ממשלות אמיתיים זה חסידי ברסלב, שולחים לשדה להתבודד. באמת, הם עושים את כל העניינים של העולם. זה רק נראה. זה הכל נראה כזה מין תיאטרון בובות יפה כזה. באמת, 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 באמת זה תיאטרון בובות הכי משוכלל בעולם. לא היה כזה תיאטרון בובות מעולם. זה נראה לגמרי אמיתי, לגמרי מציאותי. אנחנו צריכים לדעת, אסור לנו להאמין בזה ולהתחבר עם המקום הזה. מי שמתחבר עם העולם, עם המקום הזה, תוך שבועיים מובטח לו דיכאון, אפשר, יש פסיכולוג, ישר ייתן לו תרופות, אם הוא לא רוצה פסיכולוג, הוא ייקח מחבר שלו איזה ישן קצת גרס, ילך לשתות, רק לשכוח שיש עולם. אי אפשר לסבול את העולם. באמת, מי שלא מחובר עם הצדיק, עם הדעת הזאת, הוא צודק. עד רבה, באמת הוא צודק, שילך לעשות את כל ה... ילך ישר לקחת תרופות הרגעה, שירגיע לו את ה... זה העולם משוגע, אפשר לסבול את זה. אבל הבירור, נקודת הבירור זה לעבור. כמו שכתוב, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. דה רוחו של משיח, אומר הזוהר הקדוש. זה הרוח של המשיח, זה הרוח של הצדיק האמת. להתחבר עם הצדיק, עם הדעת, עם העצות, ללכת לשדה, ללכת להתבודד, מי שלא יכול. אז העיקר זה לדבר עם השם, לראות איך שהכל לטובה, מיד האדם נמצא בעולם התיקון. עוד נקודה אחת יש בזה, עוד דבר אחד. רבי צדוק אומר, נקודה עמוקה מאוד בדבר הזה. כתוב בגמרא שארבעה מתו בעטיו של נחש. היו צדיקים גמורים, ישי, בנימין, והם מתו בעטיו של נחש. זאת אומרת שלא היה להם חטא מצד עצמם. הם מצד עצמם לא חטאו. אבל יש כדבר דבר שנקרא עטיו של נחש. מסביר רבי צדוק, מה זה עטיו של נחש? אומר, ברגע שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, כל הנשמות היו כלולות באדם הראשון, בכל הנשמות יש נגיעה של הנחש. אפילו אם אדם יהיה צדיק גמור, בעולם הזה, הנגיעה של הנחש נמצאת בכל אדם ואדם. כי זה כבר מצד המציאות. רק לעתיד לבוא, נזכה להתאר לגמרי מהאחיזה, מהנקודה של הנחש. אומר רבי צדוק, אפשר לראות בכמה דרכים את הבחינה הזאת, מה זה הנגיעה של הנחש בתוכנו. יש בזה כמה דרכים לראות את זה. אחד הדרכים, או אולי הנקודה השורשית והעמוקה ביותר, בנגיעה של הנחש, ברגע שאדם וחווה אכלו מעץ הדעת טוב ורע, היה מה שהיה, כל החטא, ונגזר הגירוש מגן עדן, נולד בכל הנשמות, בכל הנשמות, שזה כולל את כל הצדיקים והפשוטים, הכל, כל הדורות, נולד מרד בקדוש ברוך הוא. האדם עכשיו, יש בחינה שהאדם לא מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לכל אדם יש את זה. יש יותר, יש פחות, אבל בכל אחד, בכל אדם, יש נקודה של מרד. בדרך כלל, במציאות היומיומית שלנו, לא בהכרח שהמרד הזה מתעורר, ולא בהכרח שאנחנו יודעים את זה בכלל, ומודעים לדבר הזה. אבל, זה קיים בתוכנו, ואומר, הרב דסטר כותב בספר מכתב מאליהו, אומר, כל כעס וכל הקפדה שאדם כועס ומקפיד בעולם הזה, ולא משנה על מי, על אשתו, על ההורים שלו, על הילדים שלו, על נתניהו, על אובמה, על דאש, לא משנה מי, מוצאים כבר על מי לכעוס. ולפעמים אם לא מוצאים שום בן אדם, אז כועסים על הכלב, על החתול, שבדיוק יצבן אותנו, אז מוצאים מישהו לכעוס עליו. אומר הרב דסר בספר מכתב מאליהו, כל כעס וכל הקפדה שיש לאדם, השורש הפנימי שלה, דבר מאוד עמוק, השורש הפנימי שלה זה שאדם לא מסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. האדם לא מורד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא.
וזה לא מתגלה אצלנו, זה לא מתגלה בצורה ישירה, שאנחנו לא רוצים, לא מתנגדים לשם, זה אז כועסים על זה, כועסים על זה, מקפידים על זה, זה לא בסדר, זה לא בסדר. וברגע שיש כעס, ברגע שהכעס נולד מהמרד, ברגע שיש כעס, אין שום בעיה למצוא סיבות על מי להוציא את הכעס. זה הדבר הכי פשוט. למה זה פשוט? אני אסביר לכם. יהודי זה האדם הכי חכם בעולם, עם הספר. לכל אחד מאיתנו יש מוחין דגדלות. יש לנו מוחין גדולים מאוד. אין לנו שום בעיה למצוא סיבות לכעוס על מישהו. זה ממש קל. הכובע שלו היה עקום. העיניים שלו היום לא היו בדיוק בזווית הנכונה. לא יודע, היה איזה משהו, איזה קמת פה, שנראה לי שהוא מקפיד עליי. אז זה, וכועסים כבר. זה קל, היום זה קל. היום בכלל, בדור שלנו, אנחנו רואים זה. השורש של כל זה, אומר, הרב דסר מכתב אליהו, אומר רבי צדוק, השורש של כל זה, זה נקרא הנקודה של המרד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה לא מקבל את ההנהגה של השם. אם אדם זוכה לתקן את המקום הזה, אם אדם זוכה לתקן את זה, אומר, או כתוב בספרים הקדושים, אין תיקון למעלה מזה. אין דבר יותר גבוה. שברגע שאדם זוכה לתקן את המרד בשם, זה ממשיך לכל הבחינות. זה מתקן את האדם בכל הבחינות שלו. זה ממשיך אור גדול מאוד לכל הבחינות שלו. מדוע? כי זו נקודה מאוד מאוד שורשית. היא שורש של הכל. אבל איך אפשר לתקן את זה? זה קיים בתוכנו. בכל שאנחנו בכלל מודעים לזה, בכל שאנחנו מזהים את זה. איך אנחנו יכולים לתקן את זה? בשעה שעובר עלינו הצמצום, הצער, האיסורים עוברים עלינו, לשים לב באותו זמן, באותה נקודה, לשים לב שפתאום מתעורר איזו הקפדה פנימית, כעס, השם, למה אתה עושה לי כאלה דברים? ופה באותו רגע שאדם מזהה את זה, מיד השם צריך להגיד, השם, תהיתי, כל מה שאתה עושה הכל לטובה. אני זוכר, כן, הכל לטובה. כשאדם זוכה לתקן, לעבוד את העבודה הזאת, כשאדם זוכה לעבוד את העבודה הזאת, האדם זוכה להשיג את נקודת המשיח שבתוכו. זה הנשמה האלוקית. יש מסך על הנשמה האלוקית, שזה המרד בהנהגה של השם. כשאדם זוכה לברר את הנקודה הזאת, אדם זוכה לגלות את האור האלוקי. זה נקרא נקודת משיח. זה השור של הנשמה של האדם, הוא זוכה לגלות את זה. לכן, אומר רבנו אריה הקדוש, שהתנה, רבי עקיבא, היה בחינת משיח בן יוסף. ורבי עקיבא בעצמו, כתוב בגמרא, היה אמר, 22 שנה שימשתי את נחום איש גמזו. נחום איש גמזו, 22 שנה היה רבו של רבי עקיבא. רבי עקיבא היה גדול התלמידים, גדול החכמים, בכל הדורות. גדול התלמידי חכמים בכל הדורות רבי עקיבא היה. אומר, 22 שנה שימשתי את נחום איש גמזו. מה שימשת? אתה בעצמך יותר חכם מנחום איש גמזו. מה שימשת אותו? נחום איש גמזו, כל החיים הייתה לו עבודה, גמזו לטובה. אמר רבי עקיבא, 22 שנה הלכתי לשמש אותו, ללמוד ממנו את הנקודה הזאת. לקבל ממנו את האור הזה, את היכולת הזאת, להגיד על כל דבר ודבר, שאמר רבי עקיבא, כל מה שהשם עושה הכל לטובה. נחום איש גמזו היה אומר, גמזו לטובה. רבי עקיבא היה אומר, כל מה דוד רחמנא לטב עביד. כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. רבי עקיבא קיבל את זה מנחום איש גמזו. שהם זכו לתקן את זה, אומר רבנו אריה הקדוש, שרבי עקיבא היה סוד נשמת משיח בן יוסף. כי העבודה של המשיח, זה נקודת הצדיק האמת. זה לתקן את הנקודה של המרד בהנהגה של השם. ויש לכל אחד מאיתנו כל הזמן ניסיונות בזה. צריך לדעת, כל הזמן יש לנו ניסיונות בדבר הזה, אבל בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. ואז עובר עלינו איזה צמצום, אנחנו רוצים לכעוס, אנחנו רוצים להקפיד, רוצים לקחת, לשבור את הכלים. תעצור רגע, אפילו אם שברת, לא משנה, הרבצת למישהו, לא חשוב. אם נזכרת אחר כך, אז אחר כך תעשה תשובה על זה. מה זה התשובה? השם, סליחה שכעסתי עליך, מחילה שהקפדתי עליך, בוא נעשה שולם. בוא נתחיל דרך חדשה. אבל רגע שאדם אומר זה לקדוש ברוך הוא, מיד מתחילה דרך חדשה. אז זה הנקודה של לזכור, יש מרד בתוכנו, המרד הזה זה נקודה מאוד מאוד פנימית, שאם נזכה לעבוד על הנקודה הזאת, נזכה שיתגלה נקודת משיח בתוכנו, יהי רצון.